ישירו איתי, כי לא בא לי להיות נורמלי, לא תצליחו לכבות האש שלי. אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי. שום דבר לא יעצור אותנו, דור הקרחנות זה הדור שלנו, במקום לנסות ולבטל אותנו, שבו עכשיו לשקט או תשימו איתנו. כולם עכשיו להסתכל עליי, אני מבקש אני לא משהו יותר אליי, נצטרך פה לא סוף פעמיים, כולם הקרחנה לא רואים בעיניים. אני רותח, לוקח את המיקרופון ורוצח הכל 2000 שיטי, יש רק אחד שרותח, לא מנתח, פותח לכם את הלב, נותח, אני מתאמן באולפנים על הבמות מנצח, זה לא טוב מסוים, ידע טוב הירח, בשביל מעדיף את הקהל של סתם, זורק אותי סתם למדורה, ותראו מה קרה בשנייה, אנחנו נתווכח, bom, bidi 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 bom,